אני לא יודע מה זה LBB, אני אתן לו לטפס. מה הם עושים? בוא נגיד לך משהו, זה אומרת? דודי, למה אתם מתחבאים? מה אתם עושים שם? צלם. איזה צוות לוחמים, איזה לוחמים יש פה. יש שם את ה-LND, LND זה הדבר הזה שמול את אז יש דעת כאלה. אני רגוע. אחי, אם הייתי משדר והיו באים פלוגת מילואים להחליף אותי, הפעם עוד נסו הביתה. בטיסטו כבר לא ניקו אותו כמה שנים טוב. מי אמר אבל? סובר את ה-LND, אין לי ממש נקרא. לא, זה המחפה הזה, הוא לא יקבל נקי, אני כבר אומר לך. ככה. אתה יודע מה, עכשיו הוא לא ינקה, עכשיו הוא לא יקבל את המקום נקי. אני בכל מקרה הולך מפה, זה לא משנה. כל פעם שפעיל, תשמע, ינקו, אבל אל תצפו פה שהעשבים פה יבדו, ואל תצפו, עזוב אותך. אף אחד לא מבקש את זה. עזוב. השר המ"פ הזה יחטוף ממנו. הוא יחטוף. מישהו ידע, הוא ירגיש את זה עוד כמה ימים. הוא כבר חוטף. ברגעים אלה הוא חוטף, פשוט לא יודע. רק ב-11:30 נחתום על הרכבים, כי מישהו ממכם יוצא עם הסיור. נו, אז מה אם מישהו מאיתנו יוצא עם הסיור? אני אסדר ריק? אני אסדר ריק? אני צריך את המחסניות ואת כל החרא הזה? לא, אז מה אתם... אני מסריט. אל תעשה וידאו, כי אין...